זהו הכוס. מנה טעימה שכולנו אוהבים לאכול. את הקוסקוס מומלץ להגיש חם ורטוב. בעבר נהגו להגיש קוסקוס באופן טבעי עם תוספות, אך כיום רבים מעדיפים אותו נקי ללא תוספות כלל. קוטרה של קערת קוסקוס ממוצעת נע בין 5 ל-10 סנטימטרים. קוסקוס אשכנזי הוא לרוב בהיר במליחות טבעית עדינה ונחשב הקל ביותר לעשייה. קוסקוס מרוקני מוגש בצבעים שונים וטיבול חריף. וקוסקוס ערבי נחשב למעדן, אך אם אתה לא מהעדה, לא מומלץ לאכול אותו. בימים עברו היה נהוג להשאיר את הקוסקוס בחוץ, אך התגלה שבדרך זו הוא מושך אליו בולבולים רבים שמנסים לאכלו. אכילת קוסקוס צריכה להתבצע בקצב ממוצע, לא מהר מדי ולא לאט מדי, אחרת קשה לגמור מהצלחת. יש להקפיד על שטיפת ידיים לפני ואחרי הארוחה. בתיאבון.